שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים אתכם שוב יגאל יגאל סמטוי וסיגל ברצאצ'ין ואיתה הברך והיום יש לי משחק מגניב של חברת גולו המשחק נקרא ספיצה וזה משחק מהירות מטורף המון תודה לחברת גולו וכך נשתפו לנו את המשחק הזה כדי שנוכל לזכור אותו עבורכם זה משחק מטורף של מהירות של הכנת פיצות חברים איזה כיף לנו אז החוקיות מאוד פשוטה אוקיי? אנחנו שולפים פיצות אוקיי? אנחנו מסתכלים איזה תוספות יש על הפיצה, על פיצה יכולה להיות 5-6 תוספות, לא משנה מה ואז אנחנו מתחילים לפתוח אצלנו קלפים אם אצל שלושתנו ביחד יש לפחות 3 תוספות מתוך אלה שמופיעות על הפיצה הראשון שמזהה את זה, מהר צריך לתפוס את הפיצה ולגעת בלי טבעות! כן הכי חשוב, החוק הכי חשוב או שפשוט תברח אז חבר'ה, בואו נסדר את זה ונראה לכם איך זה עובד טוב חברים, תראו איך זה עובד אנחנו חילקנו את התוספות בינינו לשלוש אוקיי? אפשר להיות יותר שחקנים? סבבה? עכשיו, מה שקורה הוא כזה דבר אנחנו הופכים את הפיצה הראשונה נניח בסדר? הנה אנחנו מסתכלים תראו איזה תוספות יש על הפיצה יש עגבניות יש גם באדומה, יש תירס ויש זיתים אנחנו צריכים להשלים לפחות שלוש אוקיי? בואו נשים את זה פה כן, יש זיתים ירוקים ויש גם גם בירוקה אז אנחנו צריכים לשים לב אוקיי? נניח ואני פותח תוספת ראשונה אוקיי? יצא לי פה בזיליקום אוקיי? אגב, על קלף אחד יכול להיות יותר מתוספת אחת קחו בחשבון עכשיו איתי שולף ביצה אוקיי, ממשיכים סיגל גם בזיליקום. עכשיו אני ממשיך. עושים את זה נורא מהר. יש לנו בטטה. הלאה. עוד פעם בטטה. קדימה. יש לנו גם באדומה. הנה, תוספת אחת כבר יש. צריך לשים לב שלא יופיעו פתאום עוד שתיים אצל אחרים. גם באדומה גם. מעניין. זה עכשיו שתיים? לא, זה יותר אחת. יאללה. עגבניות. עכשיו יש לנו שתי תוספות מתוך השלוש. צריך להיות מאוד מאוד לשים לב שסיגל לא תוציא זיתים ירוקים, או קיר, או תירס. אבל היא דרסה את הקודמת. עכשיו אני פותח. אוקיי, דרסתי את הקודם, אבל זה אותו אחד, עדיין אנחנו מחפשים... תירס. אופה, אני... לא, זה דרס... זה, רגע, זה דרס את התוספת של העגבניות, אז עדיין יש רק שתי תוספות על הפיצה הזאת. מי שעשה טוויצ'ינג, כמוני עכשיו, אוקיי, בעצם יצא מהקרב על הפיצה הזאת. אני עדיין שולף תוספות, אבל אני כבר לא אוכל לכאורה לקחת את הפיצה הזאת ספציפית. ככה זה עד שהפיצות נגמרות? יפ, ולמי שיש בסוף יותר. קדימה, תיגז. יופי, פטריות יצא לך, עכשיו ביצה, עכשיו יש רק תוספת אחת, עגבניות, עכשיו אין, עכשיו יש לנו עגבניה וגמבה, ועכשיו פטריות וזה, עגבניה ירדה, יש לנו בזיליקום, שימו לב לפעמים יש לנו תירס, אוקיי, יש לנו זיתים ירוקים, חסר לנו עדיין משהו, התירס נדרס, אבל יש גמבה, הנה, הוא סתם, נתן, נלחץ, אוקיי, אבל יש לנו רק שתי תוספות עכשיו, כי יש לנו רק את הגמבה אדומה וזיתים. יאללה, אז כאילו היה גם צריך לצאת, סיגל הייתה אוטומטית לוקחת. אוקיי, דרסנו את ה... לא משנה, אנחנו ממשיכים. יש לנו רק תירס כרגע. תירס, בינתיים, וואו, כמה בצל. גם בירוקה לא, אין לנו כלום. בצל, פטריות, תירס יש, גם באדומה, עגבניות, זהו. מה אתה עושה? נו, בסדר, לא משנה, למה? סיגל, לא הפקתי לראות הקלף. סליחה, אז צריך מהר לזרוק ולזה. אז זה בעצם, מי שהיה מגיב ראשון, למה יש עגבניות? יש תירס ויש גם באדומה ובעצם יש שלוש תוספות אז הפיצה הזאת לכאורה שלי ואנחנו לוקחים את הקלפים שמים למטה ומערבבים ואנחנו מוכנים לסבב הבא מאוד מאוד פשוט להבנה משחק כיפי בטירוף מהיר כמו נינג'ה בוא נעשה עוד שתיים כזה יאללה בוא נעשה הילוך מהיר עד סוף מוכנים? אני ניצחתי אז אני הראשון ששולף תוספת אז זה כך שאני אראה אבל סבבה קיבלתי מוכנים? זו הפיצה אני מתחיל יאללה יש לנו זיתים ירוקים. לא, אין. יאללה, יאללה, מהר, תירס. אין. בזיליקום פטריות. בצל. בטטה. מה יש לנו? שתיים אני ראיתי, מה השלישי? לא, זה. בטטה, בצל ובזיליקום. יפה. איתי לקח פיצה בשתי שניות. ואחרון חביב. למה? נו למה? בוא נסיים. אנחנו נסיים off the camera כמובן. יאללה חבר'ה, איתי, שלוף פיצה. שלוף פיצה. שים פה. אגב, אם יוצא לכם כתוספת פיצה ריקה זה ג'וקר, אוקיי? זה כל דבר. תירס, גו! פטריות, בצל. אני נגד הראשון. לא, לא, אני לקחתי את זה. זה היה קצר מדי, בוא נעשה עוד. אני עשיתי לאט, ולקחתי את הפיצה הזאת. יאללה, אחרון, כי סיגל מבקשת יפה. אני לקחתי, אני אשלף את הפיצה. לא. וואי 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 וואי, מוכנים? גו! גם בירוקה? רגע, רגע, לא. זה לחץ, חבר'ה.
וואי, אין כלום, אה? דרסת את זה. אוי. בקושי מספיק לעקוב. אבל ככל שתעבדו יותר מהר, אתם עובדים נגד היריבים שלכם. אתם מספיקים. איתה, אני לא רואה. וואי, אנחנו נגיע לסוף ככה. ג'וקר. רגע. אני שם. אני שמתי לפניך, אבל אני ניחשתי, כי חשבתי, נראה לי הגיוני, יש פה טירס, זה וג'וקר. חבר'ה, טוב, לא משנה, קח חצי פיצה. אתה לא צריך חצי. בכל מקרה, חבר'ה, זה המשחק, מאוד פשוט להבין, משחק מטורף, מהיר, עזוי, צחוקים, חבל על הזמן, וזה מפוצץ ידיים, וככל שאתם יותר חבר'ה, ככה זה יותר קשה לעקוב, כי יש יותר תוספות על השולחן. בקיצור, משחק מטורף, מגניב ועזוי חברים, ופיתוח ישראלי, וגם כל האיורים המגניבים האלה, זה של החבר'ה של גולה. חברים, אז גאווה ישראלית, שיש לי משחקים כאלה, סופר דופר ממלץ, אפשר לקחת אתכם לכל מקום, קופסה קטנה, לקחת לחברים ולשחק איתם. ממש מטורף, לכמה שחקנים זה? 2-4, מצוין, ממש ממש מגניב חברים. אז אם אהבתם את הסקירה שלנו חברים, שימו לנו לייק ענק, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. כאן נתחיל מיגל מיגל סמטויז, וסיגל ברצועים, ביתה המלך, תודה שאתם איתנו, וניפגש בסיקור הבא, נחשו מה בא לי לאכול עכשיו. פיצה שווארמה. ביי, אוהבת אתכם.